שאפשר ממש לראות את האור, בסורק אור, אפשר לראות ממש מה קורה לנו בשכבות התת-עוריות שלנו. שזה חומצה הילרונית, ויטמינים, פפטידים, חלבונים כלומר. אנחנו מזריקים תנים, צבא. וזה את אומרת בדרך כלל אחרי שאת עושה חומצה הילרונית, זה משמר את חומצה הילרונית. פרוצדורה מאוד ידידותית, לא כואבת. אפשר גם לשרת, לא במיוחד אחרי. אנחנו עושים תהליך. האור מגייס את כל שלושת חלבוני הפרשה. ברגע שזה קורה, קולגן אלסטין מתחיל לעבוד. בעצם גייסנו את האור שלנו, את הגוף שלנו, להתחיל לייצר קולגן אלסטין. דבר מדהים, טכניקה מדהימה. נלקחה בעצם מעולם הרפואה, ככה מטפלים בספורטאים שרוצים להחדיר חומרי לחוש או כל חומר אחר. עכשיו מילוי, חומצה הילרונית. מה שאני הולכת לעשות, למלא טיפה את המשולשים האלו. יש כאן מלא. אפשר, תתקרבו. ויש פה טיפה שקעים. קצת. מה שמפריע עכשיו זה הקמטים בין הגבות. זה מה שמפריע לך. אז אנחנו מטפלים בהם.